יש עוד אופן. אופן שהוא נקרא שמולם הוא עושה, הוא בכך מתסכלת את ילדיה. אני רוצה להגיד לכם פה כבלם ועדה. לכל מי שיש ילדים. מי שרב עם בעלה מול הילדים, זה אמא רעה. תזכרו את זה. מי שמסכימה לעצמה להתווכח ולריב עם בעלה מול הילדים, זה אמא רשעית, ארורה, שמתסכלת וגורמת הילדים לעשות את הצרכים שלהם מתוך פחד בלילה. אז האמא צריכה להיות חכמה. הדעת מה כתוב? לא חוכמת גברים בנה ביתו. חוכמת נשים בנתה ביתה. אישה אמורה להיות יותר חכמה מגבר פי אלף. אישה יש לה כוח לבנות ולהרוס. והכל זה בפה שלה, בגישה שלה, בהתנהגות שלה. רוצה לריב איתו? צי איתו לחוף הים, תעשו WWF. לא ליד הילדים. אומרת הגמרא, שמולה עושה, ובכך מתסכלת את ילדיה. מה? שרבה עם בעלה. אתם יודעים כמה ילדים באים אומרים לי, אני כבר רוצה שהם יתגרשו. אני רוצה שהם יתגרשו, למה? הוא אומר, בבוקר קמים, צרחות. צהריים חוזרת, צרחות. בערב צרחות, אין שקט דקה אחת בבית הרב. אומר לו, כן, אני כבר נסה כבר לעשות ביניהם שלום בית כבר שבועיים. הרב, כפרה עליך, אם אתה אוהב אותה, אנחנו שלושה ילדים בבית הזה, אנחנו שני בנים ובת. אנחנו מתחננים אליך, תגיד להם שגירושים זה גם טוב. אי אפשר יותר. אנחנו מפחדים, שהם נכנסים הביתה, שהם ביחד, הם מפחדים. איזה ילדים מסכנים שרואים כל היום ריבים בין הורים? את רוצה להיות אמא טובה? תרגיעי. תשתקי, אל תעני, יש מקום, את רוצה לריב? יש מקום לריב, יש זמן לריב. אבל את רוצה, מולם עושה, ובכך מתסכלת את ילדיה, זה מי שרב עם בעלה. צורחת בבית. אתה יודע מה זה אמא כל היום צורחת בבית? אתה יודע מה זה ילד גודל שאמא שלו כל היום צורחת? אתה יודע איזה ילד גודל לך, ילד שהוא כל היום על רטט? אמא רק צורחת, אין לה גישה, לא מדברת יפה. כל היום רק צועקת, צרחות, צרחות, צרחות. אתה יודע איזה ילד גודל, איזה ילד מתוסכל גודל איראן האהוב שלי. אם יש מישהו יותר רגיש למישהו בבית, זה אמא. אם יש מישהי בבית שכולה לב ורחמים ונתינה ואהבה וחום, זה אמא. ילד גודל, מה אמא? ילד הוא יהודי לפי אמא. אבא יכול להיות ערבי. אמא יהודי, הילד יהודי, הכל זה אמא. תאמיני לי, אמא עם דוגמה טובה, ילדים יוצאים טובים. אמא עם שלווה בנפש, ילדים יוצאים רגועים, תאמיני לי. לפני חודשיים הוזמנתי לבית ספר, בואו תשמעו משהו מהחיים, כואב. והבית ספר הזה זה בית ספר לילדים שכמו פנימייה, שאין להם הורים, שאין מי שיגדל אותם. אין מי שייתן להם חינוך, יחס, ויש לא מעט כאלה. הוזמנתי. ואני יוצא משם, זה היה באזור הצפון, כן, באזור נשר. ואני יוצא משם אותי, ובא אליי ילדה. ילדה קטנה, בת 14, 13 ומשהו. אומרת לי, הרב, אני יכולה להגיד לך משהו בצד? אמרתי לה, כן. אומרת לי, אתה יודע למה אני פה? אמרתי לה, למה? היא אומרת, כי אני גדלתי בבית שאף פעם לא דיברו איתי יפה. גדלתי בבית שכל מה שאני עושה אני לא בסדר. כל מה שאני עושה זה לא טוב. כל מה שעשיתי זה אף פעם לא היה נכון. אז ניסיתי להתאבד. ולא הצלחתי. והייתי במקלט ועוד מקלט ועוד מקום, ובסוף הביאו אותי לכאן. אני רוצה להגיד לך שהשיעור הזה פה, אתה דיברת על משהו שאני יכולה להישבע לך והיא בכתה. שמה שאמא שלי עשתה לי, אני לא אהיה כזאת אמא לילדים שלי. וזה בזכותך. אמרתי לה, תודה רבה, צדיקה. די, הילדה באה, מספרת. כמה... היא אומרת, אמא שלי לא הרביצה לי. היא לא הרימה לה ידיים. היא פשוט אף פעם לא דיברה עליי בכבוד. אף פעם לא הרגשתי שאני שייכת לבית. אף פעם לא הרגשתי שאני מוערכת. עכשיו, אתה מדבר עם ילדה בת 13-14, אתה מרגיש שאתה מדבר עם בת 30 שעברה? אונס מילולי בבית. עם כזו חוכמת חיים,
שאתה אומר, תראה מה הילדים עוברים היום עם ההורים. זה בושה, מוטי. ועל זה אומרת התורה, שמולם עושה הוא בכך מתסכלת את ילדיה. אתה יודע מה זה? ילדה רואה אמא רבה בחוץ בקופה, בקניות. אני הייתי לפנייך, אמי אדברת, לא דברי אליי ככה. זה מה שילדה שאתה לומדת, לריב עם אנשים. את נבדת ילדה לסנור סינת חינם, להיות עבריינית. אני אפרק אותו, אני אפרק אותה, אני אל תראה אותי ככה. אז את לא אמא, את אל קפונה. אז בואי, תורידי מעצמך את התואר אמא. אני גבר עם חזייה. אני עבריין עם כיסוי על הראש. אמא שרבה באוטו, עכשיו עוקפים אותה בדרך, שמה, מה הייתי עושה לך, יא בן של ויש, מה זה, ואלה שאתה בידך, איזה ילד יגדל לך? אמא שמקללת כל היום, אתה יודע איזה ילד עקום גודל? ילד באוטו, אמא שלו עכשיו עקפו אותה, עשו לה, לא יודע מה. תיסע, הכל בסדר, תהיה בריא. אמא, למה ויתרת לו? למה זה הוא, זה אמונה מהשם, הכל מהשם, זה השם עשה את זה. אתה יודע איזה ילד אתה מגדל באוטו? אתה נותן לילד באוטו שיעור מוסר לכל החיים, ששום דבר זה לא הם, זה הכל הוא. הילד הזה מחר גודל, מישהו עושה לו גם עוקף אותו, מה הוא יגיד? הכל מת השם, איך הכל, איך, מאיפה הבאת את זה? אמא שלי אמרה לי שהכל מת השם. ולפעמים אתה רואה ילד בגיל 17 וחצי בכביש, למי עשית ככה? נותן ברקס, יוצא עם סכין. מאיפה למדת את זה? מאמא שלי. אמא שלי גם אמרה, מי יעקוף אותי? מי אני אראה לו? אומרת התורה שמולם עושה. ובכך מתסכלת את ילדיה. מוטי, פעם ראית את אמא שלך שותה ומעשנת ככה כל היום בלי הפסקה? היום אמהות סטלניות, אמהות מכורות לאלכוהול וגרס. היום ילדה עושה דוסה באף. היום ילד רואה את אמא שלו חוזרת ממסיבות, כולה סטלה חרפה. אומר לו, מה, אתה עדיין ער כפרה שלי, מה? זה אמא חיה על סטלות. אתה יודע מה זה ילד רואה אמא שותה מהשנת? אתה יודע מה זה רואה את אמא שלו כל היום? אני הייתי בבית השם עדי לפני ארי, מי היה איתי? ארי כפר עליו, הבת שלי הייתה איתי. אני נכנס הביתה בירושלים, יושב איתי בחור, אומר, אני רוצה, הרב, מה היא עושה? מה היא רוצה? יושבת מולי בחורה עם בקבוק הערק. אומרת לי, אני לא, לא בא לי טוב, לא בא לי עליו, לא בא לי אותו. זהו, גמר אצלי. אני אוהב את הברבוק הזה. הילד שאתה יוצא, אומרת לו, כנס לחדר, אמא עסוקה. אתה יודע לאיזה דור ילדים גודלים היום? לדור של אמא שותה מול ילדים. הר הקיה, קופצת מהר להר. אמא שחוזרת אחרי שסניפה, לקחה כדורים, בלעה שטויות. ויש לה ילדים. כאלה בחורים, אתה יודע, כמה בחורים כאלה נופלים כאלה בנות היום? אתה רוצה להגיד לי שזה לא ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן? יכול להיות ארבע נרקומן, אבא בבית סוהר, אבל אם יש אמא עם דוגמה טובה בבית, הילד יגדל להיות צדיק, תזכור את זה. אני אומר לך את זה. אמא זה כוח. אמא נקראת אמא אדמה. כולם מכירים את הפסוק, כולם מכירים את זה עם האדמה. למה עם האדמה? כי מה שיש בתוכה, זה מה שהיא תוציא ממנה. היא תשריש את כל הילדים שלה. היא נקראת, אין אבא אדמה, יש אמא אדמה. לכן אומר באיכה כתוב, ידי נשים רחמניות בשלו ילדיהן. אני רואה שאתה עכשיו אחרי השיעור הזה פחות מזוזעים, מאמא שלו לוקחת ילד לתוך הסיר ומבשלת אותו. תאמין לי, בשלה אותו כמה דקות, אכלה אותו, נגמר הסיפור של הילד. אבל יש ילד גודל 120 שנה מבושל, שרוף, על מנגל, מתוסכל, שבא לו למות ממורמר, שיש לו אמא שהרסה לו את החיים שלו. ואיך היא עשתה את זה? רחמנות, לך, תצא, תראה, תבלה. אמא אומרת לילד שלה, תהיה גבר, לך תטייל עם נשים. בסוף היא בוכה הבית, הכניס להיריון את זאת וזה, ועשה, והלך, והיה באילת, ועמד בתור, היה בין ה-30. לאן שלחת אותו? איך הנחת אותו? איזה דוגמה הראת לו? מה השמעת לו? מה דיברת איתו? שוחחת איתו? הקשבת לו? שלחת אותו לבית ספר תורני ללמד, שילמדו אותו תורה, מצוות ומעשים טובים? או שילמדו אותו שאבא ואבא שווה משפחה בחיים? לאן שלחת אותו? זה מה שאומרת התורה, שמולם עושה ובכך מתסכלת את ילדיה.